שלום לכולם. קיבלנו לאחרונה המון חומרים מעניינים, אתם יודעים, סרטונים, מאמרים, רעיונות, והכל סביב השאלה הזאת שמטרידה כנראה לא מעט אנשים. כן, השאלה הגדולה הזאת של משמעות ותכלית. בדיוק. איך מוצאים את זה בעולם שלנו היום? במיוחד כשיש את המתח הזה, אתה יודע, בין הרצון שיהיה נוח. בטוח? ובין איזה קול פנימי כזה שמחפש משהו אחר. משהו אמיתי יותר אולי? כן, אז אמרנו בואו נצלול לזה. נראה מה התובנות המרכזיות שעולות מכל המקורות האלה שקיבלנו. והמגוון באמת. מרתק. זה הולך מהסטואיקנים העתיקים, דרך אקזיסטנציאליזם. ועד פסיכולוגיה יונגיאנית, נכון? וגם ביקורת על תרבות הצריכה. לגמרי. ועל איך החברה אולי מתכנתת אותנו בלי שנרגיש. אז המשימה שלנו פה היא באמת לחלץ את הנקודות החשובות, להבין מה מניע אותנו. והאם הנוחות הזאת שאנחנו כל כך רוצים, היא באמת היעד הסופי. נכון, ואיך מתמודדים עם הפחדים, עם הריקנות שצצים בדרך הזאת. אז נקודה אחת ממש חזקה שעלתה, היא שהמרדף הזה אחרי נוחות, זה יכול להיות ממש מלכודת. כן, זה נשמע טוב בהתחלה. נוחות. מי לא רוצה שיהיה לו קל? ברור, אבל כמה מהמקורות טוענים שזה יכול להרדים אותנו. לגרום לנו לפספס הזדמנויות לגדול באמת. ואז עולה השאלה הזאת, שהיא קצת מטרידה. עד כמה הרצונות שלנו, הפחדים שלנו, הם בכלל שלנו? או שמשהו שהושתל בנו. זאת נקודה קריטית. המקורות מדברים על סוג של תכנות כזה, סמוי, שמתחיל ממש מהילדות, מהחינוך, מהתקשורת. אפילו מהשפה התאגידית, הז'רגון הזה ששומעים כל הזמן. בדיוק. מחשבות כמו אני חייב קריירה מסודרת, או אסור לי להיכשל, זה לא תמיד נובע ממקום פנימי אותנטי, זה ציפיות שהפנמנו. ואז הפחד נכנס לתמונה. כן, הפחד מכישלון, מתחייה, מהלא נודע, הוא הופך להיות כמו דבק כזה. שמחזיק אותנו במקום המוכר. כן, באזור הנוחות. גם אם הוא כבר לא משרת אותנו, זה ממש כמו כלוב מזהב. ואז לפעמים, גם בתוך הכלוב הנוח הזה, מגיעה תחושת ריקנות. נכון, וזה רגע לא פשוט. אבל דווקא פה, מקורות בהשראת יונג מציעים זווית אחרת. הם לא רואים בריקנות כישלון, אלא... קריאה, בדיוק. קריאה למסע פנימי. יונג דיבר על תהליך האינדיבידואציה. שזה בעצם... להפוך להיות מי שאני באמת. כן, עם כל החלקים. גם אלה שאנחנו פחות אוהבים או מדחיקים. הצל. הצל. זה החלקים האפלים כביכול? לאו דווקא אפלים, אלא פשוט לא מוארים, מודחקים. ויש שם המון כוח. ובמקביל, יש שוגים כמו ארנסט בקר, שהעלו רעיון די מאתגר. תספר לי. הוא טען שמאחורי הרבה מהמרדפים שלנו בחיים, כסף, כוח, רומנטיקה לפעמים, מסתתר בעצם ניסיון להתמודד עם הפחד מהסופיות שלנו, מהמוות. וואו, זה כבד. יעני, הכל זה הדחקה של הפחד מהמוות? זו התיאוריה שלו, כן. מנגנון הכחשת המוות, זה נותן פרספקטיבה אחרת על המוטיבציות שלנו. אוקיי, אז יש את הדחף הזה להתמודד עם הריקנות, עם הצל, ויש את הפחד הקיומי הזה. איפה האקזיסטנציאליזם נכנס פה? האקזיסטנציאליזם בא ואומר משהו מעצים בעצם. הוא אומר, נכון, אין משמעות קבועה שניתנה לנו מראש, אין תסריט. שזה יכול להיות מפחיד בפני עצמו. יכול להיות, אבל זאת גם הזדמנות אדירה. זה החופש שלנו, והאחריות שלנו, ליצור את המשמעות האישית שלנו. דרך הבחירות שלנו, הפעולות. בדיוק. אנחנו כותבים את התסריט תוך כדי תנועה. אוקיי, אז אם אנחנו לא רוצות להתעקע בכלוב הזה של הנוחות, ואנחנו מבינות שפחד וריקנות הם, מה לעשות, חלק מהחבילה האנושית, איזה כלים מעשיים אפשר לקחת מהמקורות האלה? כדי לחיות חיים קצת יותר אותנטיים. אז עלו כמה כלים שחזרו על עצמם. אחד, זה באמת ההתמודדות עם הצל הזה של יונג. להכיר בו, לשלב אותו, יש שם אנרגיה. לא לפחד ממנו. נכון. דבר שני, האומץ על אותנטיות. סארטר קרא להפך אמונה רעה, שזה בעצם כשאנחנו משקרים לעצמנו, מוצאים תירוצים כדי לא לפעול לפי הערכים שלנו. כי זה לא נוח או מפחיד? בדיוק. ודבר שלישי, כלי ממש פרקטי מהסטואיקה. הסטואיקה. תמיד מעניין. מה התובנה המרכזית שלהם פה? הכלי הסטואי המרכזי הוא ההבחנה הזאת, שהיא חדה ופשוטה לכאורה, בין מה שבשליטתנו למה שלא. שזה אומר? המחשבות שלנו, השיפוטים שלנו, הפעולות שלנו, זה בשליטתנו. אירועים חיצוניים, מה אחרים חושבים, התוצאות הסופיות, זה לא לגמרי בשליטתנו. וההתמקדות במה שכן תלוי בנו, יכולה להביא המון שקט נפשי, גם כשהכל מסביב סוער. ותכלס, כל המקורות דיברו על זה, חשיבות היוזמה, הפעולה. אף אחד לא בא להציל אותנו, כמו שאחד המקורות אמר.
בדיוק, זה ניסוח בוטה, אבל הוא נכון. הכוח לשינוי נמצא בצעדים הקטנים והעקביים שאנחנו עושים. אז אם אנחנו מסכמות רגע, מה שאנחנו רואות זה מין מאבק פנימי מתמיד כזה. כן, בין הפיתוי הזה של הנוחות והלחצים מבחוץ. לבין איזה קול פנימי שמחפש משהו עמוק יותר. אותנטיות, משמעות. נכון. והמסר המעודד פה, אני חושב, זה שרגשות כמו ריקנות או פחד, הם לא בהכרח סימן שמשהו אצלנו דפוק. אלא אולי... דלק. בדיוק, הם יכולים להיות הדלק למסע הזה של גילוי עצמי, של יצירת משמעות. והמשמעות הזאת זה לא משהו שמוצאים מתחת לאיזה אבן. אלא משהו שיוצרים. יוצרים באופן פעיל, כל יום, מתוך בחירה, מתוך אחריות. זה לגמרי נותן חומר למחשבה. על הבחירות שלנו, הקטנות והגדולות. איפה כל אחד מאיתנו מרגיש את המתח הזה, בין הנוחות לבין מה שמרגיש לא נכון. ואיך אפשר אולי לקחת משהו קטן מהסטויקה הזאת, להתמקד במה שתלוי בנו אפילו היום? או פשוט לעשות צעד אחד קטן. יוזמה אחת, בכיוון שקורה לנו. ולסיום, עלתה מחשבה ממש חזקה מאחד המקורות, על מה שנקרא שם החיים שלא נחיו. החיים שלא נחיו? כן, והשאלה היא כזאת, אם לרגע אחד, רק לרגע, היינו משוחררים לגמרי מהצורך לרצות אחרים ומהפחד הזה מכישלון או מהלא נודע. איזה נתיב חיים חדש, שאולי קברנו אותו מזמן תחת השגרה או הציפיות? איזה נתיב היינו מאזינים להתחיל לחקור? אפילו בצעד סמלי, קטן. בדיוק. שאלה חזקה לסיום. תודה רבה על ההקשבה, ונתראה בפעם הבאה.